אתה אף פעם לא מפחד ממה שיהיה, אתה תמיד פוחד ממה שהיה. הרי על מה הפחד שלך בנוי? בנוי מההיסטוריה. אז במובן הזה, אתה אומר, אחרי 7 באוקטובר התחלתי לפחד. לא, אתה מפחד ממה שכבר קרה. אז זה הדבר הזה שהחרדות התעצמו. היו בעצם 7 באוקטובר ארוז בדברים מהעתיד. איך אני לא מטופל אצלך? מתי? יש לך עוד מקום? אנחנו נשב 50 דקות. זה אף אחד לא אמר לי, אני חייב להגיד לך. שלום לפרופסור מירב רוט. שלום. פסיכואנליטיקאית, פסיכולוגית קלינית וחוקרת תרבות. נשואה לפסיכולוג דני רוט, יש לכם 3 בנות. את ביתם של הסופרת שולמית לפיד ויוסף תומי לפיד, ואחותו של חבר הכנסת ראש האופוזיציה יאיר לפיד, ושל מיכל לפיד, זיכרונה לברכה, שנהרגה בגיל 24 בתאונת דרכים. אז תודה שבאת, ונגיד לך לצופים, אנחנו באור בקצה, פודקאסט מבית אביחי, אני רוני קובן. 7 באוקטובר הציף אצל כולנו, אני חושב, כל מיני מנגנונים של התמודדות וזיכרונות וטריגרים, ואני מנסה קצת, או הרבה, עם האנשים החכמים שבאים לקורסה הזאת, להבין איך הם עוברים את התקופה, מה בין המישור הלאומי למישור האישי, ואני אשמח להתחיל איתך, אם יש לך רגע שבו בתוך התופת שאחרי 7 באוקטובר, פתאום עולה לך איזושהי אסוציאציה דווקא מהתמודדות אישית שלך מהעבר. אני חושבת שרגע, זה מעניין לקרוא לזה התמודדות אישית שלי, אבל הרגע הראשון שעולה בדעתי, הוא רגע שבו אני נמצאת בים המלח, יום אחרי הפינוי נסענו בעלי ואני לים המלח, האמת בעקבות הבת שלנו, נטרות שנסעה לראות איפה ילדים ישמחו בה בגלל שהיא בסדרת ילדים שהם אוהבים, והקמנו שם את מערך הטיפול של קיבוץ בארי, ויש רגע שאנחנו נכנסים לחדר של 2 ילדים שעומדים לבשר להם שההורים שלהם נרצחו, ילד בן 9 וילד בן 13. אתה יודע, לפני הדלת דממת קיום כזאת של מה אנחנו הולכים לפגוש, נכנסים, מבשרים להם, ואז אחד מאוד בוכה ואחד כל הזמן מפהק, שזה היה אולי עוד יותר שובר לב, הפיוקים. את היית צריכה לבשר? לא, מבשרת מישהי של הרווחה, ואנחנו באים בתור צוות בשורה מרה של הפסיכולוגים. מה צריכה לעשות שם? למה? להחזיק את המשפחה ברגע הזה, לראות מה צריך ולהגיד. ואז עולה בדעתי באמת בהפתעה, ואני אומרת ממש לחלל האוויר, אני אומרת, אתם יודעים, גם אבא של דני פה, בעלי, וגם אבא שלי איבדו את ההורים שלהם בשואה. והם היו אנשים שמנים, שמחים, אוהבי חיים, אנחנו הילדים שלהם, יש לנו משפחות, שתדעו. אני אומרת את זה לחלל האוויר, ברור לי שהם לא באמת יכולים לשמוע, לא באמת יכולים להבין. אני מתחננת ללא מודע שלהם שיקלוט. זה רגע כזה שמחבר לי את ההיסטוריה האישית שלי, כל מה שגדלתי עליו, לתופת הזאת שאנחנו צריכים להחזיק אותה איכשהו עם איזושהי תקווה של הילדים האלה יש עתיד. וואו, התחלת חזק. היית פעם בסיטואציה כזאת? אף אחד מאיתנו לא היה אף פעם בסיטואציה כזאת. אני עובדת הרבה שנים עם הורים שכולים לילדים קטנים שמתו במשמרת שלהם, ששרו ברכב או טבעו באמת, אז אני כן באה עם רקע של עבודה רבה עם שכול טראומטי, אבל שום דבר לא דומה לדבר הזה. ואת מזכירה להם, מדברת על אבא שלך, כולנו מכירים אותו, שבאמת מצד אחד היה בו את הצד רודף החיים הזה, התאב חיים, הממש אותם עד סופם, וזה משהו שאת אומרת לילדים המסכנים האלה, אבל מצד שני היה לו את הצד השני של ניצול נכון. עם סיוטים זאת התקווה. התקווה לא נובעת
התנתקות ממשהו. התקווה נובעת מהאפשרות באמת לחיות מתוך הדבר ולהצמיח מתוכו חיים. להצמיח מתוכו משמעות. אנחנו כל כך גדלנו ככה. להצמיח מתוכו משמעות והתוויית דרך ואמונה בדרך ותחושה של כוחות. אם זה לא היה מחובר להיותו ניצול, לא היה לזה את הכוח האותנטי שאני יכולתי לינוק ממנו בילדות ולקחת אותו לתוך, אני משערת, מה שאני עושה היום. את, במה שאת לקחת מחוויות של אבא שמדבר, זה רק את המשמעות והחיים נגיד ציונות. אנחנו הרי מכירים המון סיפורים של דור שני שלקחו מזה חרדות וסיוטים וכל מיני... מה הדאונסייד אצלך אז מה שאני אומרת זה של להיות דור שני לדבר הזה? זה בדיוק, שאני לוקחת איזושהי אינטגרציה של דברים. תראה, הזיכרון הראשון שלי, אני חושבת כי אני זוכרת את הוויזואליה, זה שאבא שלי נתקע במעלית, ואני מסתכלת על זה, פעם ראשונה שסיפרתי את זה, אמרתי, הוא נתקע במעלית בקומה העליונה. ואז אמרו לי, אי אפשר לראות מעלית שנתקעה בקומה העליונה, ואז הבנתי שהייתי פשוט מאוד מאוד קטנה כשהסתכלתי, ואני זוכרת שמחלצים אותו, ושהוא פוחד. זה נרשם בי, לא יודעת אם דיברתי כבר, אבל זה נרשם בי, זאת אומרת, החרדות שלו, הקלאוסטרופוביה שלו מהגטו, כל הדברים האלה הם בתוך הגוף שלי. והתחושה של המצוקה שמתוכה נבנה הכוח, לא של כוח שהוא מנותק מהמצוקה, זה נמצא בי. ב8 באוקטובר אני עושה את ההרצאה שמתחילה את כל המסע שלי של הקשר עם ניצולי 7 באוקטובר. שההרצאה היא, מה הכותרת שלה? היום בדיעבד הכותרת שלה היא 10 קווים מנחים לטיפול בנפגעי 7 באוקטובר. ואחר כך שאלתי את עצמי, ב8 באוקטובר מאיפה היה לי להגיד משהו מול הדבר הזה? אז זה החלק שהשואה גם צרובה בי. כמעט חיכיתי לה באיזה מובן משונה. עם מה אני אמורה לעשות. כמעט חיכית לה? אני אומרת את זה בדיעבד, דרך מה פתאום היו לי תשובות, לאיזו שאלה עניתי. השאלה היא נולדה יום קודם, אבל היא כנראה לא נולדה ביום קודם. היא בתוכי כל חיי כאיזו מין ידיעה שהדבר הזה יודע לקרות בקיום האנושי, ושאני אצטרך להיענות לו או להידרש לו אולי, זה מאוד חזק. אז במובן הזה כן, השואה היא לגמרי חלק גם בדאונסייד. את יודעת מה זה מזכיר לי ברמה האישית שלי? אחד הדברים שקראו לי אחרי המלחמה זה חרדות מאוד מאוד קשות מקטסטרופה, תמיד היה לי נטייה לקטסטרופות, אבל גוג ומגוג, חיזבאללה, וטוב, יש גם במציאות כמה, וזה היה חתיכת התמודדות על פני כמה חודשים, ולאט לאט שכנעו אותי שיהיה בסדר, זה כנראה לא יקרה, אני מגזים, החרדות שלי זה, אני צריך לטפל בהם והכל. ואז הגיע ליל הטילים מאיראן. כן. אני מסתכל, אשתי מסתכלת עליי. אוקיי, פסיכולוגית יקרה, הנה כל מה שאמרתי לך קורה. ואת יודעת שכשזה קרה, נורא נרגעתי. כן, זה מדהים. זה מאוד נכון. אני אגיד לך על זה שני דברים. אחד, זה משפט מאוד חכם של ויניקוט. ויניקוט הוא אחד הפסיכואנליטיקאים, אבות הפסיכואנליזה, והוא אמר, אתה אף פעם לא מפחד ממה שיהיה, אתה תמיד פוחד ממה שהיה. הרי על מה הפחד שלך בנוי? הוא בנוי מההיסטוריה. אז במובן הזה, אתה אומר, אחרי 7 באוקטובר התחלתי לפחד. לא, אתה מפחד ממה שכבר קרה. אתה מצייר אותו, משלים, זורק אותו, מסרטט את העתיד על פי הגוונים של העבר. אז זה הדבר הזה שהחרדות התעצמו. היו בעצם 7 באוקטובר ארוז בדברים מהעתיד? הן בעצם תגובה אחורנית, אתה כמו מפחד ממה שקרה לך כרגע. איך אני לא מטופל אצלך? מתי? יש לך עוד מקום? אנחנו נשב 50 דקות. זה אף אחד לא אמר לי, אני חייב להגיד לך. מעניין מאוד. אז זה דבר אחד. והדבר השני זה הרבה מטופלים שבאופן כללי הם מאוד חרדים, כשקורה משהו ממשי הם באמת נרגעים. כי החרדה היא חסרת צורה, הבפנים שלנו תמיד יותר מפחיד. ופתאום יש צורה, יש איזה קונטור, יש איזה קווי מתאר, הם מתארגנים לתוכם, וגם אם זה דבר שקורה להרבה אנשים ביחד, אז הם גם לא לבד סוף סוף עם החוויה שלהם, לצד הכאב והסבל שלא נפטר כל כך בקלות, אבל זו תגובה מוכרת. אבל כשאת
הפוסט היום הזה מיד מגיע לדרום, יש בך גם איזושהי רגיעה, או שמשהו שתמיד רבץ בך פתאום מתממש? איך את מסבירה את התפקוד? כי את תפקדת שם, סיפרת לי שראית איזה סרטון שלה, כן. ואת בתפקוד 100%. הוא לא 100%, הוא סוג של 1,000,000%. מיליון. שזה חריג ולא 100%. זאת אומרת, מה שטלטל אותי, שלחה לי את זה ממש השבוע, קולגה שלי, דוקטור מירה ארליך, שגם הזמנתי אותה לבוא והיא עזרה לנו שם עם העבודה בים המלח, אז היא צילמה איזה רגע שאני יושבת, כל בוקר הייתי עושה מין מעגל הנחיות למטפלים, לפני שיוצאים לעבוד, עבדנו עם כל הקיבוץ, כל הגילאים, אז רואים 2 דקות מתוך ההתוויות האלה שאני נותנת, והסתכלתי ונרתעתי מהעוצמה של הגנרטור. זה ברור, רואים עליי שזה חירום, ושאני פועלת כמו מכונת החייאה שצריכה להשיב למטפלים קודם כל את האמונה שיש לנו מה לעשות מול הטבח הזה, והם צריכים לקחת את האנרגיה הזאת ולפגוש את המטופלים, וזה איזו עוצמה מאוד מאוד חריגה וחריפה שהיא חירומית בדיעבד. תגידי, אבל הטיפול הזה, טיפול השטח הזה, הצריך, כאילו, היית צריכה גם קצת to shake the boundaries, את הגבולות של החוויה הטיפולית. קודם כל אנחנו עובדים, יש את הקומה התחתונה של מלון דיוויד, שהופכת להיות מין אולם ענק שבו גם יש את כל האוכל שנותנים לאנשים וכל הבגדים לילדים וכל הנעליים אפרופו אסוציאציות שואה גם, ומטפלי גוף ומטפלי נפש, ואנחנו פשוט שמים שם 2 כיסאות, ואנחנו אומרים לחברי הקיבוץ, לפה אתם יכולים לבוא לבקש שיחה. אז זה פורמט אחד. כמובן שהשיחה יכולה להיות 20 דקות והיא יכולה להיות 2 שעות. זה שבירת סטינג שנייה. היינו לרשותם בשבועיים הראשונים 24/7, אז למשל איזשהו לילה ב1 בלילה מצלצלים אליי, אומרים מישהי בהתקף חרדה בקומה 11, אז אני עולה ואומרת בואי נצא כדי שהילדים יהיו בחדר, ואנחנו יושבות במסדרון של מלון בקומה 11 על המעקב ועושות שם שיחה. אתה מוותר שם, אני לא חושבת זה לא אין סטינג, אלא אתה יוצר סטינג חדש, אתה בונה מחדש, אתה מבין שהמערך פה חייב להיות מאוד מאוד גמיש. זה מעניין, הרבה אנשים חושבים שזה היה בטח מאוד סוער, אבל זה היה מאוד שקט. שקט? זה היה מקום מאוד שקט. הם היו מובסים באיזה אופן כל כך עמוק ושובר לב, וכמעט פעורים באיזה אופן ילדי. כאילו התקלף הכל. לאורך כל החוויה הזאת, שאת הופכת את עצמך, את עם הרקורד שלך, למטפלת שטח, מטפלת חירום, לא פחדת שתיפגעי? שמשהו מהאכזריות והרוע הזה יצרב בך? אני לא חושבת, אני בהחלט חושבת שאני תמיד אהיה אדם יותר עצוב ממה שהייתי לפני 7 באוקטובר. תמיד? כן. אני חושבת שאיזשהו תו של עצב עמוק על מה ראינו, קרה לנו, לא יימחה. אני מאמינה. אני עדיין... שמהו השבר בעצם? יש איזו מסה קריטית של כאב אנושי שכשהוא קורה בבת אחת הוא מכריע משהו בפנים. וואו. אני חושבת שזה מה שקרה לכולנו. אני חושבת שהדור שחווה את הדבר מקרוב זה יישב בו באופן הזה. אני חושבת שהסכנה שלנו זה עם החלופה שאנחנו נמצא, זו האכזריות והרצחנות והנקם. אני מאוד פוחדת עלינו כעם, כי אני יודעת את זה בנפש של היחיד כפסיכואנליטיקאית, שאחד הדברים שמאפיינים אנשים שהם אכזריים ותוקפניים ונקמניים, זה שיש ביטוי בפסיכואנליזה שהם שמים את המאפיה קדימה כדי להגן על החולשות שלהם. ואם זה יקרה לנו כעם אנחנו בצרות. אני מאוד חוששת מזה. אני חושב על
המשפט הקטן שאמרת, רציתי להראות להם שיש מה לעשות. יש מה לעשות. את עומדת שם מרצה, מסבירה, יש התוויות ויש מה לעשות. יש מה לעשות מול אסון שלא ידענו כמותו. אז יש מה לעשות? כן. ויש מה לעשות לכל מי שמקשיב לנו עכשיו וצופה בנו, והוא נפגע פריבילג, כן? אף אחד לא מת לו, אף אחד לא נחטף לו, והוא עדיין בפוסט טראומה מטורפת. מה הוא יכול לעשות? ראשית, הוא לא בפוסט טראומה. כל הזמן אומרים ברשת שכולם יהיו בפוסט טראומה. פוסט טראומה זה סינדרום חריף ביותר. רוב האנשים, כולל האנשים מהעוטף, לא יהיה להם את הסינדרום הזה באופן המלא, זה חשוב לומר. אבל יש הרבה מה לעשות. אפילו כשאתה אומר פריבילג, כבר בא לי לעשות איתך משהו. ולומר שאחד הדברים שהכי מכבידים עלינו, אחד הדברים זה אשמת הניצולים שלנו. כולנו מרגישים כמו שאתה אומר, יש איזה מין סדר עדיפויות כזה. אם אני לא כל היום בזה, אם אני שוכחת מזה. עכשיו זה נכון על משפחות החטופים שאני עובדת איתם, על משפחות הנרצחים שאני עובדת איתם, על הורים שכולים שעבדתי איתם קודם. זה נכון גם ועוד יותר על המעגלים הרחבים יותר. והדבר שיש לעשות הוא ללמד שנאמנות איננה נמדדת בלמות עם המת, או להיקבר נפשית עם מי שעכשיו במצוקה גדולה. זו לא נאמנות, זאת אשליית נאמנות. נאמנות עבורי היא להצליח ליצור איזשהו גשר מהאדם שאליו אני קשורה, האור שבו, לאור של עכשיו ולאור של אחר כך. והאור הזה אומר לחזור לפני ה7 באוקטובר, בוודאי עם אלה שנרצחו, אבל גם עם אלה שחטופים, ולהחזיק בכל הכוח את הטוב ואת המואר שבאדם הזה, ולהגיד אני מתעקשת לא למות מצער ולא להיקבר איתו, אלא לקחת את האור שלו איתי, אל האור שאני אצור הלאה בחיים שלי. זאת נאמנות בעיניי. זה את אומרת גם להורים של חטופים וחטופות? לגמרי אומרת, וגם זה מדבר אליהם. הם מבינים את זה מהר. את אומרת להם אל תחזיקו בראש רק את הבת שלכם כלואה עכשיו וסובלת באיזה מרתף, אלא תחזיקו אותה גם באיזה רגע טוב מקודם? תחזיקו עבורה ועבורכם את הטוב שבה, את הכוח שבה, את היופי שבה, ותזכרו ותדעו, ואני יודעת את זה מפדויי שבי, אני עובדת עם פדויי שבי, שכשהם היו שם, מה שהם היו עסוקים בו, זה לשמור על כוחותיהם עבור אהוביהם. האהבה היא תרופה שאין שנייה לה. והערבות ההדדית הזאת, שאנחנו יודעים שמי שעכשיו בשבי עושה כל מאמץ, הוא אומר לעצמו, הילדים שלי מחכים לי, אני חייב להחזיק מעמד. ולהיות נאמנים לחוזה הזה, נותן כוח לשני הצדדים. וזה כוח ששווה להם. בבארי, אמרתי להם, בערבים הייתי עושה שיחה כזאת עם חברי הקיבוץ, על כל מיני נושאים קטנים. אז באחד מהם אמרתי להם, אם טעים לכם, אם נעים לכם, הם עוד לא ידעו אז מי נרצח, מי נחטף, אל תתכווצו, אלא תפתחו לזה את השער הכי רחב שאתם יכולים, כי זאת אנטיביוטיקה של הנפש שלכם, ואתם צריכים הרבה כוח להרבה זמן. את היית בבארי גם במעמד שבישרו לכל הקהילה? אני בשבועיים הראשונים מגיע הזיהוי הראשון. הזיהוי הראשון של 27 שיודעים שנרצחו, ואז עומדים ההנהגה של הקיבוץ ואוספים את כולם, יש אולם בקומה 0 שם שאמרתי לך, אוספים את כולם ואומרים להם שעכשיו יגידו להם מי המזוהים הראשונים, ואז מונים שוב דממת קיום כזאת שאין שנייה לה ושאני לא אשכח אותה בחיים שלי, שם ועוד שם ועוד שם, 27 שמות, ואז מונים עוד 108 שמות של מנותקי קשר, זאת אומרת אנשים שיודעים כבר שאנחנו לא יודעים שהם איתנו, לא בבתי חולים, לא עשו את כל הבירורים, יודעים שהם או נרצחו או נחטפו. וזה רגע מאוד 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 קשה כמובן, ואז בסוף שלו מזכיר הקיבוץ קורא את מילות השיר החיטה צומחת שוב, שנכתב לזכר אסון בית השיטה. זה רגע חזק זה לא אותו בית, זה לא אותו. אתם אינכם.
כן, נכון. ובדיוק, כולם מכירים את השיר, והאינטואיציה, החוכמה שלו, האינטואיציה הפסיכולוגית שלו, לקרוא מאסון קודם. כל כך הרבה דברים יש בזה. זה לקרוא מאסון קודם, זאת אומרת, אחרי אסון אפשר להמשיך. מישהי כתבה על זה שיר, זאת אומרת, הרוח האנושית הצליחה ליצור אחר כך. יש לנו את החלק האסתטי של היצירה שכולנו יכולים להתנחם בו. אנחנו סרוגים בתוך קהילה עם היסטוריה שאנחנו מחוברים אליה באופן משמעותי. זה כל כך הרבה חלקים, זה חיבר באותו רגע, זה היה נורא חזק, ואני ישבתי שם וירדו לי דמעות, כי עוד לא הבנתי את כל מה שאני אומרת עכשיו, אבל הבנתי שזה רגע שמקפל כל כך הרבה בתוכו. אני רואה מתוך הדברים שלך גם את האופטימיות וגם את האמונה בכלי הטיפולי. ובא לי רגע לצעוק ולהגיד לך, ההורים האלה שהבת שלהם שבויה, ואת מנסה בכל מיני דרכים טיפוליים לעזור להם, יש בכלל איזה נרות אפשר להדליק בתוך האפלה הזאת? זה הרי אי ודאות, את יודעת, כשאני אומר לאשתי כל אחד, אני בשבועות הראשונים לא יכולתי להירדם בלי שחשבתי על החטופים, באמת, הייתי הולך ראשון והייתי אומר, מה עם ביבס עכשיו, ומה עם... זה הנורא מכל, והדבר הנורא, הטרגדיה היא שאנחנו לא יכולים עד הסוף להחזיק את זה באופן מחובר בנפש. בשפה הפסיכואנליטית אנחנו אומרים, תמיד יש דיסוציאציה, כשיש טראומה יש דיסוציאציה, אתה לא יכול באמת להרגיש את זה, כי אם היינו באמת מרגישים את זה, היינו משתגעים כולנו. וזה האסון של משפחות החטופים, כי אם בארץ, בממשלה, בעולם, אם היו באמת מחוברים לרמת האסון שבה הם נמצאים, לצד כל מה שאמרתי, היו עושים הכל כדי להוציא אותם, מה שאני לא מרגישה לצערי שעושים כן, כרגע. כן, ואנחנו יושבים ומצלמים את השיחה הזאת ביום שבו בערב הולכים לשחרר את סרטון התצפיתניות החטופות, נכון, בדיוק נכון, מתוך אותה מוטיבציה. נכון, נכון. אבל אם נלך פה, מה שאנחנו עושים בשיחה הזאת מהאישי ללאומי, בסדר? והעובדה הזאת שאנחנו כחברה, הרי גם לחברה יש איזה נפש, איזה אתוס, גם חברה עוברת טראומה, את העובדה שהחטופים, ובעיני המון אנשים זה לא יאמן, הפכו לעניין פוליטי. שיש חלקים שחושבים שהם לא הדבר הכי חשוב, כן? שאנחנו עדים למראות של מכתזיות שמשפריצות על משפחות חטופים, משפחות של חטופים שמקבלות, חוטפות מכות ממפגינים. מזה אנחנו נוכל לקום מהשבירה המוחלטת של האתוס הכי חזק שלנו, שלא מפקירים אף אחד. אנחנו נוכל לקום אם ניקח אחריות על זה שזה עוול נורא, שזה שבר נורא, שזה... איך? תדברי איתי פרקטית. פרקטית אנחנו נצטרך להיות בתמונה פוליטית אחרת לגמרי, ובהכרה. אני מאמינה קודם כל בתעצומות הרוח האנושית באופן מאוד עמוק, ואני חושבת שכן אנחנו יכולים לבנות אחר כך מחדש את המרקם החברתי והאזרחי והפוליטי באופן אחר, אבל גם אנחנו שבורי לב ונשאר שבורי לב, ואי הוצאת החטופים בהחלט קרע מאוד מאוד קשה באמון של האנשים במקום הזה, זה ברור. ואני חושב שאחד הדברים הכי חזקים מאז 7 באוקטובר, שמחלקים את החיים ללפני ואחרי, שלפני 7 באוקטובר יכולת להשקות הציצים או ללכת לקונצרט בלי שהמדינה והמצב יהיו לך בראש, אי אפשר כבר. כן. אתה כל הזמן חי עם הענן של הלאומי. תראה, אחד הדברים שעבדנו עליהם מאוד מאוד קשה, זה לעזור לאנשים להפסיק לצפות באירועים שקרו ב7 באוקטובר. באופן לא מודע, גם בלא מודע, לא רק בתורה, אין מוקדם ומאוחר. באופן לא מודע, המשאלה לחזור ל7 באוקטובר, ואנשים גם עושים את זה במחשבות שלהם, בוודאי ובוודאי כל מי שהיה בעוטף ב7 באוקטובר, חוזרים כל הזמן בחשיבה ליום הזה, כי יש איזו משאלה לשנות בדיעבד. נכון. יש איזו תפיסה, אין לנו איך לשנות את מה שקרה, גם אם נשחזר את היום הזה שוב ושוב ושוב, זה... יש שיר שכתבתי לשלמה גרוניך כמה חודשים לפני המלחמה שנקרא ככה זה עכשיו. ככה זה עכשיו. עם האובדן הזה צריך לחיות. אבל עכשיו
יש כל כך הרבה דברים שכן אפשר לשלוט בהם באופן מיטיב, אז תזיז שוב ושוב את התודעה שלך בעדינות ובחמלה, כי זה פצוע מאוד, לכאן. עכשיו יש הרבה אנשים שאתה אוהב שאתה יכול לעזור להם, אנשים שאוהבים אותך ודואגים לך ועבורם כדאי לך להחזיק מעמד. זאת אומרת, התנועה הזאת גם מהמרקע וגם מהעבר שאנחנו קורסים אליו, לכולם אומרים, אני עדיין ב7 באוקטובר, הביטוי הזה, כן? קורסים אל היום הנורא מכל, ודווקא אליו נשאבים, בעוד שבאמת התנועה לעכשיו תמיד מאפשרת משהו טוב לעשות למען עצמך ולמען הסביבה שלך. את מספרת איך את אומרת להורים השכולים, מנסה להסביר להם שככה זה עכשיו, שזה אי אפשר לחזור אחורה ולשנות, ואני חושב על הטראומה הפרטית שלך כשאיבדת את אחותך. נכון. שהייתה אחות הגדולה מיכל, נכון? כן. איך בעצם את גילית או התבשרת על התאונה? הייתי אצל חברה, התקשר בונים, אתה זוכר במאי? בונים, שהיה חבר טוב של ההורים שלי, ואמר, קרה אסון, אני באה לקחת אותך. אז שאלתי, למי? הוא אמר, אני אגיד לך כשאני אבוא. וזה זמן, אחר כך, לימים גרוסמן כותב, את סוס נכנס לבר, זה כזה, ממש. שהגיבור לא יודע אם אבא או אמא. בדיוק. אז אני עברתי, אבא שלי, סבא שלי, אח שלי, אבא שלי, סבא שלי, אח שלי, רק את הגברים הרגתי. זה, כן. ואז הוא הגיע והוא נכנס לי לאוטו, וראיתי עליו שהוא לא מסוגל לדבר, ואמרתי לו, למי? ואז הוא אמר למיכל, וראיתי שהוא לא מסוגל לדבר, ואמרתי, היא מתה? הוא אמר לי, כן. ואז התחלתי לשנייה לבכות, והוא שם לי יד על הרגל, ואמר, ההורים שלך מרוסקים, את צריכה להיות חזקה, ולקח הרבה מאוד זמן עד ששוב בכיתי. היה משהו בציווי הזה שהוא עשה, וזה מאוד מאוד אופייני. אני עבדתי אחרי זה הרבה, ואני עובדת עם אחים שכולים, וגם כשאני עובדת עם הורים שכולים, אני אומרת, אני נציגת האחים הנשארים, לא להתבלבל ולזכור שגם האחים מאבדים הרבה מאוד, כן, וצריך לראות אותה. מיד הוא שם אותך בתפקיד. וואו, זה היה מיד. הייתי בת 18. לא סיפרתי את זה הרבה זמן. כן, אז זה היה, ככה התבשרתי. סיפרת איפשהו יאו, שנייה. אוקיי. סיפרת איפשהו שאבא שלך, טומי, שהיה חתיכת בן אדם, הבטיח לכם הילדים שאף פעם לא יקרה לכם שום דבר, שהוא תמיד יגן עליכם. נכון. וזה היה בעצם אחד ממקורות השבר. נכון. אני מאוד כעסתי עליו הרבה זמן. אני חושבת שרק באנליזה, שזה אומר שנה וחצי, שנתיים אחר כך, הראשונה שלי, לקח לי זמן עד שאמרתי לעצמי, לא, הוא צדק. אני כעסתי עליו. הוא תמיד הבטיח שאנחנו נהיה בסדר ושהוא ישמור עלינו. ושני דברים תיקנו לי את זה, אבל לקח זמן. אחד, זה שהוא באמת שמר עלינו. לא ממה שהוא רצה לחשוב שהוא יכול לשמור. הייתה הבטחה אומניפוטנטית של ילד שאיבד את אבא שלו בשואה, שרצה לחשוב שהוא יכול לשמור שלא יקרה לנו כלום. את זה אף אחד לא יכול, פשוט. אז את זה הוא הפר, והבנתי בחמלה למה הוא הבטיח מה שהוא לא יכול היה באמת לעמוד בו, אבל הוא כן שמר עלינו במובן שנשארנו כולנו גם מאוד מחוברים, וגם בסופו של דבר חזרנו לחיים מלאים ויפים ואוהבים ויצירתיים. אז הוא שמר עלינו. זאת אומרת, מה שהוא נתן לנו ככוח זה למול המציאות, זה לא שהוא יכול להגן עלינו מפני המציאות, אבל נוכח כל מציאות שהיא, הוא שמר עלינו. את יודעת, הדבר הזה מאוד ריגש אותי, כי אחד המשברים שלי אחרי המלחמה זה בדיוק העניין הזה, כי גם, הרי לכל הורה יש איזה ברית שהוא לא תמיד ממלל אותה במילים כמו אבא שלך, אבל אני הגב שלכם, אני אגן עליכם, לא באמת יקרה לכם שום דבר רע, מקסימום תחטפו מכות, כאילו, לא תקבלו את מה שאתם רוצים באותו רגע. ואחרי ה7 באוקטובר אני מסתכל על הילדים שלי ואני...
נכון, נכון. ויש הרבה אנשים שזה קרה להם מול הילדים שלהם, שהם באמת ילדיהם, שהם, היה להם ברור שהם יגנו עליהם מכל רע, הם לא יכלו להגן עליהם מכל רע. חלק מהעבודה זה באמת לעשות עיבוד אבל מה, של ב7 הגודל, באוקטובר כן, ממש? כן, מה, כן. ההורים שהילדים שלהם, נרצחו או נחטפו, ושהעבודה היא, והם נשארו בחיים. והם נשארו בחיים. יש לא מעט כאלה. וואו. והעבודה היא להכיר בגודל שלנו מול הקיום. ובחוסר האונים, יש איזה רגע שאני ישבתי עם משפחה שעשינו שחזור של האירועים, כי הם היו לחוד. האמא הייתה לחוד, האבא היה עם שני הילדים, חברה של הבן, והבית נשרף עליהם, והוא אומר לילדים, אנחנו חייבים לצאת, כי אחרת אנחנו נמות שלושתנו, ותצאו ותרוצו. והם יצאו ורצו ראשונים, והוא יצא אחריהם, וכל אחד רץ לאנשהו. וכשאני פגשתי אותם, עוד לא יודעים מה עם שני הילדים האלה. לימים אנחנו יודעים שהבת בחיים נחטפה וחזרה, והבן נרצח. והוא מבכה את זה, את הדבר שאנחנו מדברים עליו עכשיו. אני הייתי אמור לשמור עליהם, אני לא הצלחתי לשמור עליהם. ואני אומרת לו, תספר לי מה היה עד אותו רגע, ואנחנו משחזרים ביחד. ופתאום החברה של הבן אומרת, אתה אמרת שהחזקת מגהץ. ואז הוא נזכר, והוא אומר, נכון, אני החזקתי מגהץ, כי הברזל, אני שמתי, היה חור כבר בדלת, ושמרתי, עמדתי ליד הדלת כל הזה, ושמרתי עליהם. אז אמרתי לו, אתה יודע, אנחנו לא יודעים מה איתם, אנחנו באמת לא יודעים אם נחטפו, אם נרצחו. אני יודעת דבר אחד, עד הרגע שזה היה תלוי בך, הם ראו את האבא הגדול והחזק שלהם, עומד ליד הדלת, עם מכשיר גדול, ושומר עליהם, ועושה הכל כדי שהם יהיו מוגנים, ואת התמונה הזאת, הם לקחו איתם כמתנה, אני לא יודעת לאן. וזה רגע, זה הריפריימינג הזה של מה אנחנו כן יכולים, ומה אנחנו לא יכולים לשלוט בו בחיים האלה. ורגע אחרי זה, גרושתו אמרה, זה פעם הראשונה שהחזקת מגהץ בחיים. וכולם צחקו, זה גם היה איזה מין מלאות החיים כזאת שהצליחה להגיד משהו של הומור. ואחר כך ביקשתי מהם אם הם מרשים לי לספר את הסיפור הזה, כי הוא מאוד ספציפי, אבל הוא החזיק כל כך הרבה מהשבר הכי נורא שיכול להיות, אבל זה מה שאבא יכול לעשות, זה בדיוק כמו עם אבא שלי. מה אבא יכול? הוא יכול לעשות כמיטב יכולתו. אבא שלי ביקש שלמצבה שלו יהיה כתוב, עשה כמיטב יכולתו, תמיד אמר לנו, המוטו, מה שאתם תעשו זה כמיטב יכולתכם. זה מה שאפשר, זה מה שאנחנו יכולים לעשות, ויום יום אנחנו יכולים לעשות את זה שוב. אני רוצה רגע, אפרופו דיברנו על מיכל החותך, לצטט, אם זה בסדר, טקסט שהוא מכונן מבחינתי, שכתב אחיך יאיר לפיד במלאת 20 שנה למותה. לא הייתי עושה את זה אם זה לא היה טקסט שנמצא אצלי במגירה לכל מיני צרכים של קטסטרופות אישיות. וזה טקסט יפהפה, והוא כותב, בסדר? אני אקריא קצת. יאיר לפיד כותב, היום בערב מלאו 20 שנה למותך. בצהריים נסענו לקריית שאול, לבדוק מה שלום הבוגנביליה הסגולה שצמחה לידך. גרנו מספיק שנים באותו חדר כדי שאני ידע שהיא פורחת בדיוק בכיוון שאליו את מסובבת את הראש כשאת ישנה. כמו תמיד עמדתי ממול, נשען על כתף השי של חנה שיינה קומזיץ. היא לא נראתה כאילו אכפת לה, אפילו עשתה לי רווח קטן בינה לבין בעלה שיהיה איפה לשים את הרגל. מאחוריי עמד שוקי. אני לא יודע למה פתאום נראה לי מוזר שאנחנו קוראים לו ככה. זה היה כינוי מתאים לבעל מטולטל וסוער בן 27 שלוקח את גיסו הצעיר לשתות את הוויסקי הראשון שלו, לא לאלמן רזה מדי בן 47, שעומד ומחבק את עצמו כדי שלא יראו את רעידות הידיים. כל כך הרבה דברים קפאו יחד איתך, שקועים ברגע הזכוכיתי שבו הודיעו לנו שאת מתה, ששכחנו להפוך אותו ליהושע. מירב עומדת לידי. היא לובשת משקפי שמש גדולים וצעיף דק בצבע תכלת שמתעופף מאחורי גבה, כמו יד שמנסה לגעת במשהו. כשהיא עשתה את ה-MA שלה בפסיכולוגיה, היא כתבה עבודה על שכול של אחים. כשהגעתי לשער של בית הקברות, היא חיבקה אותי ואמרה, הנה הגיע אחי הנותר. ושנינו צחקנו. יש לנו מין הומור שחור כזה שהתפתח בשבעה, כדי לחסום אנשים שלא הוזמנו להשתתף בצערנו.
בעבודה היא באוניברסיטה, היא דיברה בכעס קליני על כל הגאונים שאומרים, אתה צריך להיות חזק בשביל ההורים. כאילו לא קשה מספיק להיות חזק בשביל עצמך. כן, כן. אנחנו מאוד מחוברים בכלל, אבל אני חושבת שהאובדן הזה הפך אותנו עוד יותר שזורים זה בנשמתו של זה, והוא... אני חושבת שאנחנו עוסקים בדברים מאוד שונים, אבל יש משהו מאוד דומה, וזה התחושה הזאת של ההתייצבות. התייצבות. כן, בדיוק מה שרציתי להגיד, שאני מרגיש התייצבות מול כוחות מאוד לפעמים חזקים, אפלים ולא פשוטים. כן, כן. יש משהו במכות החזקות של החיים שמאפשרות להתייצב באופן שהוא, אני חושבת שהוא, יש בו איזו אמת שאי אפשר להתווכח איתה. זאת אומרת, אתה לא, אפרופו מה שאמרנו קודם, לפחד, אתה יודע, כן? אתה יודע שעלולה לבוא מכה, ואתה מתייצב למרות זאת, אתה לא מתייצב כדי שהיא לא תקרה, אלא אתה כבר למוד ניסיון ומתייצב לתוכה. ואת באמת הלכת ללמוד פסיכולוגיה בגללה? האמת שזה נכון פעמיים, כי היא למדה פסיכולוגיה. היא הייתה בהתחלה, נכון? היא הייתה בהתחלת התואר השני. ואז 3 שבועות אחרי תחילת התואר, היא נסעה, אגב, להתנדב במועדון של פוסט פסיכוטים, חזרה משליחות מצווה ופשוט עמדה באור אדום ואיזה טנדר התהפך עליה והיא מתה, ואני לא חשבתי בכלל שאני אהיה פסיכולוגית, חשבתי שאני אהיה שחקנית או כותבת, הייתי במחנה גדנ"ע בצבא ככתבת. משפחת לפיד, איך אפשר כן, שלא? כן, אבל אז כשהגיע הרגע להירשם, נרשמתי לפסיכולוגיה. אז אני משערת שזה פעמיים קשור אליה, גם להמשיך אותה, וגם איזה צורך לאבד את הכאב הזה. כל הפודקאסט שלנו, הבסיסו ברעיון, אמרתי בהקשרים שבין הטראומות האישיות ללאומיות, איך התמודדויות ודברים קשים שעברת מהדהדים לתוך הימים שאחרי 7 באוקטובר. אז איך? אני חושבת שבאמת בין הדור שני לאחותי, וגם אני חושבת הילדה האהובה של יאיר, שהיא ילדה אוטיסטית, ואנחנו חמולה כזאת, אנחנו מגדלים את הילדים ביחד, משפחה מאוד מעורבבת. אני חושבת שיש משהו ביכולת גם להיות קרובה לכאב. אני לא מפחדת, כמו שלפעמים אנשים מפחדים להתקרב לכאב כשהם עוד לא מכירים אותו. אני לא מפחדת מכאב. ובתוכו אני יודעת את המסלול. זאת אומרת, גם אם אני רואה מישהו שהוא נמצא בשלב שאני זוכרת אותו, למשל, שלא דיברו. אצלנו במשפחה, אני זוכרת, אגב, בשבעה הגיע מישהו ואמר, תדברו. כי אצלנו במשפחה הוא אמר על עצמו שהבת שלו נהרגה, לא מדברים. ואני זוכרת שחשבתי, איזה שטויות. מהר מאוד הפסקנו לדבר, ואני זוכרת הרגע שבו אני נשברת, ובוכה, ואומרת, אם אנחנו לא נתחיל לדבר על מיכל, אני לא יכולה יותר. וכולם עושים מאמץ, ומתחילים לדבר. אז אני מכירה את לבני הדרך שעליהן פוסעים האנשים שאני בקשר איתם, ואני יודעת עבורם אופק, והם גם רואים אותו עליי. אני אגב, זה הטיפולים היחידים שאני אומרת בפגישה הראשונה, אחותי נהרגה, אני נציגת האחים, כי אז אני יודעת שכבר במבט הם רואים שיש איזה אופק עתידי שבו אדם נראה שלם שוב. זה לבד מרפא קצת, כן? זה מתחיל איזו תנועה. אתם יודעים שנפלת לתהום והמשכת ללכת. בדיוק. והם יקשיבו אחרת, אם הם יודעים שיש איזה מין אחרות תהום כזאת שעושה משהו מאוד מאוד חזק. תגידי, עבר לך בראש מתישהו מה אבא שלך היה אומר, אם הוא היה חי עכשיו? כן, אני עונה לעצמי באיזה כפילות, כי מצד אחד יש לי איזה חלק ששמח שהוא לא רואה את מה שקרה,
כי זה היה שובר את רוחו מאוד, ומצד שני אני יודעת שרוחו אף פעם לא נשברה, והוא היה אומר משהו שעושה לנו סדר. אני זוכרת ברצח רבין התקשרתי אליו, מתייפחת, ואמרתי לו, אבא, הכל נגמר. והוא אמר לי, לא הכל נגמר, אנחנו חזקים, יצאנו מאסונות גדולים, אנחנו נצא גם מהאסון הזה, ונמצא את הדרך. זה מין רגעים כאלה שהוא היה כמו עוגן שאין שני לו, צוק שאין שני לו. אז חסר, אני חושבת גם לי וגם ליאיר, הקול שלו, למרות שיאיר לקח את התפקיד הזה בתוך הבית, הוא הקול הזה עבור כולנו כבר מזמן. אז אני חושבת, אני תוהה מה מתוכו היה מבכה מאוד מאוד את זה שהחזון שלו לילד בן ה-13 שהוא היה ברחוב שם אחרי הלכו משלחת לרצוח אותם בדנובה והוא ניצל כי אמא שלו הכניסה אותו לאיזה בית שימוש והוא אמר לעצמו אני חייב שיהיה בית ומדינה אז אני חושבת שעל זה היה לו שברון לב מאוד. אתה יודע מה? ליבו היה נשבר, אבל רוחו אני חושבת לא הייתה נשברת ואני מאוד הייתי רוצה לשמוע מה הוא אומר לי עכשיו. אני חושב על אחת השאלות הגדולות שאנחנו עם השואה ברקע תמיד סוחבים זה איך יודעים שהגיע הזמן לברוח. נכון, נכון. אז אנחנו בתוך הדילמות האלה, את בתוכם באמת? אני לא. את לא תעזבי אף פעם? אני לא אעזוב, יש לנו, קודם כל באמת יש לנו על מה לשמור, עדיין יש לנו על מה לשמור, ואם בסוף יהיה צריך לשמור על זה בווריאציה כזאת או בווריאציה אחרת, אני לא יודעת, זה לא שאני לא מאוד מאוד מודאגת, אני מאוד מאוד מודאגת מהמצב, ואני לא רק מודאגת, אני כבר מבכה המון אובדן, נורא, מיותר, שהיה צריך להימנע, כן? זה שלא תבין אותי לא נכון. אופטימיות לא אומרת שאני לא מכירה וכואבת שבר נורא שאנחנו נמצאים בו, נורא, גם חברתית, והאובדנים בנפש והאובדנים באמון ובהרבה מאוד מובנים. ויחד עם זאת, אני גם מכירה את התנועה האפשרית החוזרת לשיקום, לתיקון, שאני מאמינה בה. את מדברת הרבה על הנחמה שבמשפחה, על נתינה, על אהבה, ככוח מרכזי ודרמטי של ריפוי. קיבלתי לקראת הרעיון שלנו, הפריבילגיה הכי כיפית של מראיינים, מקבלים ספרים חינם, ספרון מאוד יפה שכתבת, קוראים לו אהבת אמת, כאהבת האמת. תסבירי. קודם כל המשפט אומר שאם אנחנו לא מוכנים להכיר באמת, לא נוכל לאהוב. אם אני אראה את קמטי הגיל על פני אהובי, ואני לא רוצה לדעת שהאמת היא שגם אני מתבגרת, אז אני אדחה אותו במקום שבו אני אתקל בבבואה הזאת של האמת עליו. זאת אומרת, אי אפשר לאהוב מישהו אם אני לא יכולה להיות במגע עם האמת. בעבודה עם שכול, האמת והאהבה הם שני יסודות, והאתיקה שנולדת מתוכם גם, הם שני יסודות מאוד חזקים של ריפוי. זאת אומרת, אחד זה שכל עוד אנחנו מתכחשים למה שקרה, אחד הדברים שהכי גוזלים אנרגיות, אפרופו החרדות שלך, תפסיק, אבא שלי היה פשוט אומר, תפסיק עם זה ודי. זאת אפשרות אחת. האפשרות השנייה היא לומר, שהחרדה היא ניסיון להתווכח עם המציאות. אתה יוזם משהו כדי לפתור אותו, בזה אתה גם מקדים מציאות רעה שאיננה כרגע, וגם מתווכח איתה. בוודאי אחרי אובדן, יש איזו נטייה... אני צריך לכתוב את זה אחר כך, תזכרי. אנחנו, בסדר גמור. גם באובדן, הנטייה הטבעית היא לריב עם המציאות. האפשרות להכיר במציאות באותו רגע, להיכנע, להיות בהכנעה כלפי מה שהוא האמת, ואז להיות מחובר למה שאתה אוהב ולמי שאתה אוהב, וזה גם למה, זה גם ערכית להיות מחובר למה שאתה אוהב ולמי שאתה אוהב, ולהתחיל להיות מושקע שם, זה תחילה של מסע לעבר הריפוי. פדוית שבי, שאחרי כמה חודשים שאנחנו כבר עובדות, מספרת שהיא יוצאת היא משחזרת את היום של ה-7 באוקטובר.
והם נמצאים בחדר, ההורים שלה, בעלה והילדים שלה, ויורים שעות רבות, כבר יש חור בחלון, כבר יש חור בדלת, ובאיזשהו שלב שוב שורפים את הבית, והבעל אומר אם אנחנו לא נצא או שיזרקו פנימה רימון או שאנחנו נחנק, אנחנו חייבים לצאת. הוא אומר תתחבאו מתחת למיטה, נצא אני והאבא, בתקווה שיאמינו שרק הם שם. גילו מיד את כולם, הוציאו את האימא שלה, את הסבתא, הוציאו את הילדים, והיא נשארה אחרונה עם המחבל עם רובה, ואת בטוחה שהוא עומד להרוג אותה. אז היא הסתכלה לו בעיניים ואמרה אמא ילדים, אמא ילדים. אז הוא עשה לה סימן כן כן תצאי, זאת אומרת אני לא עומד להרוג אותך. והוא נעצר בדרך, והסתכלה על מה הוא נעצר, הוא הרים משקפיים ונתן לה אותם. הוא לפני רגע שרף לה את הבית. היא יוצאת החוצה, היא מובלת עם הרובים, מיליון מחבלים מסתובבים שם כאילו זה הבית שלהם, זה הסיוט הכי גדול של הקיבוצניקים בזיכרונות, ופתאום היא רואה את הילדה בת 2.5 שלה מושיטה לידיים מרחוק, והיא למרות שהיא באיומי רובה רצה, אינסטינקט של אמא, והיא מתחילה למשוך את הילדה מהמחבל, והוא מושך והיא מושכת, והוא מושך והיא מושכת, והיא צועקת לו בעיניים אמא בת, אמא בת. אני יכולה להתחיל לבכות עוד פעם, זה כל כך חזק הכוח שלה. אני תמיד בוכה בדברים טובים, בדברים שאני חושבת שהם יפים, והוא נותן לה את הילדה שלה, והיא מחזיקה עכשיו את הילדה שלה, והיא רואה, מאתרת את הבן שלה יד ביד, הוא גדול יותר בן 8, והיא רצה לבן שלה, עושה את אותה פעולה, מסתכלת בעיניים של המחבל ואומרת לו אמא בן, אמא בן, מושכת איתו, הוא מושך והוא משחרר את הבן, היא מצילה אותם, היא נמצאת, אחרי זה הם בשבי, אבל היא איתם 50 ימים בשבי. ואמרתי לה, קודם בכיתי, ממש בכיתי, זה כשהיא סיפרה לי את זה, ובכיתי באמת מהתרגשות, ואמרתי לה, מה שהציל אותך זה לא שהוא ראה בך בן אדם, אלא שאת אחרי ששרפו עלייך את הבית ותחת איומי רובה ראית בהם, המשכת לראות בו בן אדם. איך הבנת שיש למי לפנות, שיש נמען לעתירה הזאת, וזה עבד. אז זה כשאני אומרת אמת, אהבה ואתיקה, הערכיות שלה האנושית הצילה את המשפחה שלה. אגב, לא הצילה את המשפחה שלה כי בעלה עדיין בשבי. אם אתה רוצה עוד פעם שאני אגיד כמה זה בלתי נסבל שיש אנשים בשבי שהם צריכים להתמודד אחרי שהם חזרו עם זה שהם לא יודעים מה עם האבא. אבל תעצומות הרוח האנושית, ומה זה עושה אדם שמאמין באנושי, סליחה. תגידי, היו או יש בכל ההתמודדות הזאת עם הסיפורים הכל כך קשים האלה רגעים של שבירה? זאת אומרת, אני לא יכולה יותר להקשיב? אני חושבת שלא, לא היה, באמת לא היה, אבל זה לא אפשרי. אי אפשר להיות בקשר עם מטה משפחות החטופים ולהישבר. זה לא הולך ביחד עבורי. אני משערת שכשאני אוכל, אז אני אתן לעצמי אפשרות להישבר, אני לא יודעת מה זה להישבר, אני לא יודעת כל כך להישבר, אבל להוריד מעצימות הכוחות שמופעלת ב8 חודשים האחרונים. אבל אי אפשר עדיין. יש אנשים במצוקה כבירה, אנחנו מטפלים בהם 24/7 בגלל מערך הטיפול ומטה המשפחות ובארי. זה עוד לא הזמן, אני יודעת שזה נרשם בנפשי, אני משערת שיש לזה מחירים. אמרתי לך, העצב אותו אני בוודאי כבר מרגישה, אבל שבירה היא גם לא אופציה והיא גם לא תוכנית עבודה טובה. ובלהקשיב, אף פעם אני לא
נשברת בגלל שהיחד הוא מגייס. אגב, זה אחד הדברים שגם אנחנו יודעים בעבודה עם משפחות שכולות, או עם אנשים באבל, שכל עוד הם בתוך שבר, שבו הם לא מצליחים לראות את אהוביהם, הם מאוד מאוד מדאיגים. הם במה שפרויד קרא מלנכוליה, הם מאוד מדאיגים. האפשרות שלהם לזהות, לראות את האחר, היא יוצרת תמיד את המפנה. אז אני יודעת שאנחנו יוצאים לדרך לכיוון של החלמה, כשמישהו, שוב, הכוח של האהבה, הכוח של ראיית האחר, כי זה חיבור שהוא מטעין בכוח אנושי. בכוח, בנחמה, באכפתיות. אתה מגייס כוחות לפעמים עבור האחר, שאתה לא תגייס עבור עצמך. אז בוודאי שמול הקשבה, זה בטח לא מצב שאני אשבר בו. פרופסור מירב רוט, תודה רבה לך על השיחה הזאת. ניקח ממנה הרבה מאוד דברים. פרקים נוספים של האור בקצה מחכים לכם באתר בית אביחי, בכל יישומוני ההסכתים וגם ביוטיוב בגרסה המצולמת. תודה לאבישי חורי על העריכה, לשיר שרוני על ההפקה, ליעל עובדיה על התחקיר. תודה לניר לייסט על עיצוב הפסקול והעריכה הטכנית. לסניר קציר על צילום הוידאו. תודה גם ליעל לויט ולדוקטור דיוויד רוזנסון מבית אביחי. תודה לכם.